אז מה שנעשה עכשיו זה דבר כזה, אני הבאתי לכאן ספר שממנו אתה הולך להקריא. הספר נקרא ספר הדבש השלם, מאת בני סיידה, ספר הדבש השלם, ואנחנו נבקש ממך להקריא את ההקדמה. תתחיל רגיל ואני מדי פעם יעצור אותך ויגיד לך בוא תעשה עכשיו מבטא אחר. בבקשה. מלח מים, מלח מים, מלח מים. אנחנו אומרים בפחד. בוא נעבור למבטא גרמני, קדימה. אנחנו אמורים בפחד ומנסים לגרש את המפלצת הקטנה שמרכזת מחפשת לעקוץ, לעקוץ. פרסי. אבל הדבורה, אני מקמץ, אני פרסי, אנו לא מעוניינים כלל, נהפוך הוא. צרפתי? מחוסלים את שדות הפרחים, הלא מונעים, הלא ממנה את הדבר שלשמו נולדה. ערבי. אין על יצור דבש על בוק, אוכתק אלפי קילומטרים מן על הבוק. יפנית, מתופפת מפרח לגזע עץ, יפני, כי שוטו מוטו מחפשת סום בשווה, מוטו שוטו קוטו מה. פורטוגזית, איך מים לפורטוגזית, מלח מים, אנחנו קוראים פורטוגזית, אונטוגזית, פורטושמוזית, אנחנו קוראים לחי שניטל ממנה את הנחל פורטוגזית. קזחית? מי יודע מה זה קזחית? אחי, חוני קזחי מצחי. יפה מאוד, מרשים מאוד. וואו.